זוכרים את החלק שעשיתי אמרת לעידו, אם הוא רואה את זה? אז אם לא ראית את הגולים, אני אראה לך עכשיו. אני מראה לך את השער ואז יהיה גולים. רגע, אני אעשה חימום שנייה. איתה ככה, איתה ככה. עכשיו אני לא אחמיץ. עכשיו אני לא אחמיץ. הנה, נעשה גול, ראית את הגול? זה הגול חלש. עכשיו, נראה לכם. לשער השני. שנייה. כנראה שאתה משקולת. מפה. רגע. וואו, איזה גול! וואו, וואו. אם ראית את זה, שזה נכנס לשער, אז תגיד לי בתגובות. וואו. איזה גול. ואז זה אף. יואו, איזה גול. כן, אפילו שם עקום. הנה. עכשיו אני בועט. עולה. וואו, איזה גול אם לא ראית. תגיד בתגובות, אוקיי? עכשיו ביי. זה סרטון קצר כזה. בערך דקה ב-40. אבל בסדר. כן, לא רוצה. בערך. נעשות הרבה סרטונים. הרבה כאילו זמן לסרטונים. כי זה הרבה זמן ואין לי זמן לעשות. אין לי את כל היום. הבנתם? רגע, אני אקנה את זה. קודם עושה גול. אוקיי, איך המצב? טוב, לא נעשה את הכל הזה. טוב, ביי.